שנות ה-90 היה סוג של תור הזהב לרוק הישראלי, הרבה השפעות של הגרנג' ובעצם הרוק הפך להיות סוג של מיינסטרים, היו המון פסטיבלים והמון להקות שצצו, המון, המון מוזיקה טובה, המון שירים שעד היום אנחנו זוכרים אותם ומקשיבים להם, והיום אנחנו ניקח כמה שירים מהעשור הזה ונבדוק מה הולך שם. מחפש תשובה של היהודים, אלבום מציאות נפרדת שיצא בסוף שנות ה-90, מתופף לפחות בהקלטות של האלבום אשר פדי, ויש שם כמה מקצבים שהם לא מורכבים יותר מדי, אבל עם המון עוצמה, המון אנרגיה, וכאלה אשר מאוד מאוד טייט, נותן את הבסיס שעליו אפשר לצרוח ולנגן גיטרה, ובאמת מתופף שמחזיק את הכל ביחד. אז חוץ מהפתיחה המעניינת שיש בהתחלה, המקצב עצמו זה מין סוג של פור און דה פלור, אבל אין לנו בס ביחד עם הסנר, וההייט בעצם מנגן 16-יות עם יד ימין, כן, אם רוצים לייצר את הדינמיקה הזאת, מאוד הגיוני להשתמש בטכניקה של המולר. בעצם יש לי בס, בס, סנר, בס, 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 סנר, בס, זה המקצב של הבית. הייט די טייט, חוץ מהדגשים הקטנים האלה שנוצרים מהטכניקה של המולר. עדיין לנו את הפתיחה, העוצמה תגיע בפזמון, ששם אנחנו עוברים לנגן שמיניות, הייט קצת יותר לוס, יותר משוחרר, ואותו קצב עדיין, פום פום צ'ק, פום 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 צ'ק, זה מה שאנחנו עושים גם בבית וגם בפזמון. עוד שיר של היהודים מאותו אלבום, עוד ארון אחד, מקצב גם נותן אנרגיה, דוחף קדימה. האתגר זה בעצם הבייסדרום שמגיע בין ההייטים, אתם יכולים לראות באמצע הקצב, בום, טה, בום. הבאס הזה, שמיד אחריו מגיע עוד באס עם ההייט, ועוד באס עם ההייט האחריו, ויש לנו גם באס בהייט האחרון. המקצב הזה די מפורסם, אפשר לשמוע אותו גם בקריפ של רדיוהד, גם מהניינטיז, בום, טה. פעם, עוד הרבה שירים אחרים. אז בהתחלה צריך לקחת את זה לאט, לוודא שהבאסים שם מדויקים. ולאט לאט להעלות את המהירות. ברגע שמשהו שם נשמע לכם חשוד באמצע, אז תעצרו, תקחו את זה לאט בחזרה. אוקיי, לא בדיוק 90's, זאת אומרת, אפשר להגיד שמרסדס בנד הוקמה בסוף שנות ה-90, השיר הספציפי הזה יצא ב-2000, אבל
אני חושב שהוא קצת, יש בו מן הרוח של ה-90s, אז החלטתי לצרף אותו. בואי ונביא לך את הפאנק. שתי ידיים על ההייט, מקצב 16, בית מורכב משתי תיבות. דבר ראשונה, די פשוט, פום, צ'ק, פום, צ'ק. תיבה שנייה, יש לנו שם פום, פום, צ'ק, הבייס דראם ב-3 ובאנד, ואז ב-4, מיד אחרי הסנר, ב-E, פום, פום, 4E. בתור התחלה, לוקחים את התיבה הראשונה, בודקים שהקצב עובד, לוקחים את התיבה השנייה, בודקים שהקצב עובד. מחברים ביניהם, ואז צריך לדבר על מה שקורה שם מבחינת הדינמיקה. יש דגש על ה-end, ובתיבה השנייה הדגש הזה נשאר חוץ מהמקום של השני בסים, שאנחנו מדגישים אותם עם יד ימין. ואחרי הסנר, אני חוזר בעצם לדגש שבאנד. אוקיי, אז גם פה אפשר לקחת כל תיבה בנפרד בהתחלה, לנסות להכניס את האלמנט הזה של הדגש. בעיקר בתיבה השנייה, לראות מה יד ימין עושה בשביל לא להתבלבל שם. ואז נחבר את הכל ביחד. אוקיי, בפזמון יש, פזמון בנוי ממין סינקופה כזאת, ב-A בעצם, 1, 2, 3, 4, ובגלל הסינקופה הזאת שקבוע במקצב, אז לא יהיה לי בס ב-1, אלא ב-N, 1, N, 2, N, 3, N, 4, N, 2, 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 N,
מעבר, דג, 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 ביש, שנגמר בסינקופה הזאת גם באה, ואז מתוך זה אנחנו מתחילים לבסס את המקצב של הפזמון. אפשר לקראת רק את הקצב של הפזמון, להתרגל לעניין הזה של הסינקופה, לבאס בסוף, ולזה שבוואן אין לנו באס. מי שלא רגיל לזה זה גם קצת מוזר בהתחלה, אבל זה השיר. אם מעניין אתכם המקצבים האלה והסגנונות האלה ואתם רוצים, אתם מרגישים שחסר לכם עוד ידע והייתם רוצים להכיר עוד סגנונות, עוד דברים שקשורים לרוק, אולי מעשורים אחרים, אז אני רוצה לספר לכם על הקורס שהוצאתי לא מזמן, שבעצם לוקח המון סגנונות והמון טאג ג'אנרים של הרוק, פאנק ופאנק ודיסקו ורוק אנד רול ושאפל, מוזיקה מזרחית, מוזיקה אסימטרית ועוד הרבה תת ג'אנרים אחרים. בעצם אנחנו כל
תת סגנון כזה, אנחנו לומדים להכיר אותו קצת, מתי הוא התפתח, מאיפה הוא התפתח, מה המאפיינים שלו, ואנחנו לומדים כמה מקצבים שקשורים לז'אנר הזה, עם כל מיני דוגמאות משירים מוכרים, הכל כמובן עם תווים, עם וידאו שאני מנגן ומדגים, ועם חוברת PDF, אז מוזמנים לאתר שלי לבדוק את הקורס הזה, אני בטוח שאתם תהנו. עוד קלאסיקה מה-90s, מוניקה סקס, מכה אפורה, שיר באמת אלמותי, עד היום אפשר לשמוע אותו ברדיו. והמקצב של הבית לא מסובך מדי, הוא קצת מהיר, אבל כמו שאתם יכולים לראות, אין לי שום דבר בין ההייטים, בס עם ההייט, סנר קבוע ל-2 ו-4, והקצב כולו מורכב משתי תיבות. צ'אק. אוקיי, משהו קצת בין רוק בוא נגיד שאם זה היה עוד איזה 20-30 BPM יותר מהיר זה כבר היה אפילו פאנק רוק, סטייל גרין דיי, אבל הטמפו לא נורא מהיר, בסדר, צריך לקחת את זה לאט, להתרגל לזה. מישהו שומע אותי, איפה הילד? מקצב, גם איזה טוויסט קטן, יש שם בס באמצע, אתם יכולים לראות, באמצע תיבה, בעצם באה של הטו. אוקיי, פום, סטה, טום, פום, פה, טום, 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 טה. הולך עם המנגינה שם, אם אתם, יש לכם את השיר בראש, טן, צ'ק, צ'ן, צ'ן, צ'ק, צ'ן, אז הבייסטרם קצת מתכתב עם זה. הקטע הטריקי זה שבכל תיבה שנייה יש פתיחת הייט ביחד עם הבאס, אז זה משהו שיכול לבלבל בהתחלה, בעצם רגל ימין יורדת למטה, רגל שמאל עולה למעלה ביחד עם המכה, אנחנו עושים כאילו ככה עם רגליים ונותנים גם מכה על ההייט תוך כדי. אוקיי, מופע הרנבות של דוקטור קספר, אני חושב שהשיר הכי מוכר שלהם, או בין הכי מוכרים, זה החלום לנצח. יש שם מקצב די אינטנסיבי, הוא לא רק שהוא מורכב, יש סנר ובאסים בין ההייט, הוא גם בנוי משתי תיבות עם איזה שינוי קטן ביניהם. אפשר להסתכל על התווים, דבר ראשון נתעלם מהפתיחות ההייט, נדבר עליהם אחר כך. שני המקצבים מתחילים אותו דבר, בום בום צ'ק, ומסתיימים אותו דבר. הקטע האמצעי זה הקטע המעניין, בתיבה הראשונה בייס טראם באה, ואז סנר באי, ואז שני בסים, פום, פום, טה, פום, פטו, קופאנס. אפשר לקחת רק את זה בהתחלה, להתרגל לזה. תיבה שנייה, בייס טראם מגיע יותר מוקדם, מגיע כבר באן, פום, פום, טה, פום, ומיד אחריו סנר, פום, פום, טה, פום, טה, פום, פום, ואז שני בסים ברצף, כאילו עשו איזה שיפט למקצב, לקחו אותו אחורה עם איזה שינוי קטן. גם בהתחלה כדאי כל תיבה בנפרד להתרגל אליה, אחר כך לחבר בין שתי התיבות, להתחיל לשמוע את השינוי הזה שקורה בין התיבה הראשונה לשנייה.
פתיחות העת, יש לי קבוע פתיחת העת באנד של הוואן ובאנד של הפור. באנד של הוואן זה יגיע ביחד עם הבאס. בהצלחה שיהיה לנו. ובקיצור, גם פה אפשר לקחת כל תיבה בהתחלה לחוד. לא צריך בלופ, כי אנחנו במילא הולכים לנגן תיבה אחת ואז לעבור לתיבה השנייה. כדאי לנגן תיבה, לסיים אותה, לעצור, לקחת אוויר, לתת כמה סתירות או לנגב את הזיעה, ואז עוד פעם, אחר כך אותו דבר עם התיבה השנייה, לסיים אותה, לעצור, ואז לנסות לחבר ביניהם עם הפתיחות העת. זה יכול להיות מאתגר. עוד שיר של מוניקה, סקס, גשם חזק. בעצם מה שמעניין בשיר הזה זה שזה לא שמיניות או שש עשריות על ההייט, אלא מין גרוב שמבוסס על בס, נר וטמטמים, עם איזושהי מכה על הברזל של הטמטם בפרי. כן? אז לפעמים בהופעות הוא לוקח את זה קצת אחרת, אבל בגרסה המקורית, או לפחות בקליפ המקורי, מה שרואים, אז על הברזל פה, ואז טם טם, פלור. אוקיי, אז אלה היו כמה שירים משנות ה-90, מקווה שאהבתם, נהניתם, התחברתם, נזכרתם במוזיקה הטובה שעשו פעם, מקצבים לא פשוטים. זהו, אם יש לכם שאלות, הצעות לעוד שירים, עוד עשורים, עוד ז'אנרים שהייתם רוצים לשמוע, מוזמנים לכתוב לי, נתראה בסרטון הבא.